שנייה, אני סיימת רגע, וגם יכול להיות עוד משהו מעבר לזה, יכול להיות שגם כל מה שאנחנו עושים לחשוב, למה אנחנו חושבים הוא מיותר? לא צריך לחשוב. גם נכון. זה לא מפה חיים, לא צריך לחשוב שום דבר. גם נכון. זה מה שאת כל השאלות האלה. לא, תקשיב, קודם כל אם אתה לא חושב בכלל, אז אתה גם לא יכול לנהוג מהחיים. לא, לא, רגע, רגע, לא, ברמה הלוגית. אני חושב כל הזמן. שנייה, שנייה, קודם כל ברמה הלוגית, אמרת אולי אנחנו לא צריכים לחשוב. נכון. אולי אנחנו יכולים ליהנות. לחשוב על ההווה, לא לחשוב יותר מדי מחשבות סתמיות. תקשיב, ליהנות זה אפשרי, אבל בוא תרשום את זה, את השאלה הזאת בנפרד. תקשיב, עכשיו, לגבי ליהנות מהחיים בלי לחשוב, או סלש לחשוב על הרגע. בוא נראה לך תשובה לגבי היתכן. בשכל יש, יש שולחן, אין שולחן, וייתכן שיש וייתכן שאין. בסדר, זה בשכל. אבל אם אתה תלך למקום של מוחלטות, אין תשובה מוחלטת לשאלה אם יש או אין. נכון? אתה מסכים איתי? לא. אתה חושב שיש תשובה מוחלטת? יש תשובה, יש תשובה. אחד אתה... אני מסכים איתך. אתה קובע את המשחק, אין פה משחק. אני מסכים איתך. אני מסכים איתך. לא, אמרתי, אין תשובה מוחלטת. תראה, אני עכשיו שואל אותך יש שולחן, עכשיו או שתגיד יש, או שתגיד אין, או שתגיד אולי. נכון, ייתכן. עכשיו, אבל אם אני אגיד לך שאני רוצה תשובה מוחלטת לשאלה אם יש או אין, אתה יכול... אין תשובה לזה. אני, זה מה שאמרתי. זה בדיוק מה שאמרתי. עכשיו, אני רוצה שכשאתה רוצה, מציע, שכשאתה אומר יש שולחן, שתזכור שזה לא מוחלט. זה הכל. אני לא הבנתי מה כל המענה, הקטע, לחשוב על מה אנחנו גם רוצים לשאול את עצמנו. אתה לא צריך כלום, אני מסביר לך עוד פעם. תקשיב, אני מסביר עוד פעם. אתה הולך בבוקר לעבודה. למה? כי אתה חווה חיסרון. אתה אומר, אני צריך ללכת לעבודה, כי חסר לי משהו, שאם אני אלך, יהיה לי אותו, נכון? לא. אני הולך לעבודה בשביל להכיר אנשים, לצאת מהבית. זה מה שאמרתי, זה מה שאמרתי. כי חסר לך, אתה אומר, אני רוצה להכיר אנשים. אין לי אותו פה. יכול להיות שיש לי הכל, ואני רוצה סתם ידע כללי להתבסס. אז חסר לך ידע. מה? לא, אבל שלא חסר לי כלום, סתם, אני הולך, לא חסר לי כלום, סתם. אם לא חסר לך כלום, לא חסר לך כלום. בלי סיבה, בלי סיבה. סתם, אני הולך. סתם, סתם. אז למה ללכת לעבודה? לא, למה ללכת לעבודה? למה ללכת לטייל? כי באותו רגע, אחת הלכת לטייל. כמו שאתה הולך לישון, למה אתה הולך את החלום הזה ולא את החלום הזה? חלמת החלום, לא זכר. רגע, שנייה, שנייה. למה לקחת בחר? יכול להיות שזה נתק לבד לפה. רגע, שנייה, אבל שנינו יודעים. אבל שנינו יודעים שאתה בן אדם רציונלי, נכון? מה זאת אומרת? מה זה כוונה רציונלי? מה ההבדל בין משוגע לרציונלי? מה ההבדל? בין רצון למשוגע? בעיניך, מה ההבדל? שהוא לא חושב שהוא לא יכול לשלוט במחשבות. לשלוט במחשבות? אתה יכול לשלוט במחשבות? אתה חושב את זה? איך אתה שולט? דבר איתך. מה פירוש רציונלי? גם משוגע יכול לדבר איתי. רציונלי יש היגיון בדברים. יפה. מה הכוונה היגיון? שיש תכליתיות, סדר, סיבה, תוצאה, נכון? עכשיו, בן אדם משוגע עושה דברים שהסיבה שלהם לא ידועה. זה גם לא נכון. בעינינו. בעינינו, נכון. בסדר, בסדר, אני מסכים. בעינינו, אנחנו מגדירים משוגע, מי שעושה פעולות שהסיבה שלהם לא נראית לנו הגיונית עבורנו. נכון? כשאנחנו רואים מישהו שזה לוקח את הכסף וזורק אותו לפח, אנחנו רואים משוגע. למה? כי לא נתפס לנו מה תכלית הפעולה שלו. זאת אומרת, אם אני הייתי הוא, לא הייתי זורק. אז אם הוא זרק, הוא משוגע. אוקיי? מה שאני טוען, זה שכשאתה עושה פעולה, אתה בן אדם רציונלי. גם המשוגע הוא רציונלי מהצד שלו. אבל בן אדם רציונלי זאת אומרת שהוא עושה פעולה למען תכלית. מה זאת אומרת למען תכלית? למען סיבה. אתה שם את הנעליים מסיבה מסוימת, אתה קושר את הצרוכים מסיבה מסוימת, אתה אוכל מסיבה מסוימת. אז אנחנו מסכימים על זה. אתה לא סתם, אתה סתם עושה דברים. לא, לא מבין מה רציונלי במשוגע. המשוגע בעיניו זה רציונלי. בעיניך מה שאתה עושה זה רציונלי. לא, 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 בעיניך, בעיניך. לא, לא, בעיניך. אתה שאתה עושה פעולות, אתה כל אחד שעושה פעולות, הוא עושה אותם למען תכלית כלשהי, למען מטרה, נכון? אוקיי. עכשיו, כשאתה עושה פעולה למען מטרה, זה בעצם בחוויה, זה אומר שחסר לך משהו. למה? כי אתה אומר, יש איזו מטרה שאני רוצה להשיג. דהיינו, כרגע יש לי חיסרון של המטרה. כשאתה הולך לשם, זה כדי להיות שם. זאת אומרת שכרגע חסר לך את החוויה של להיות שם. כשאתה אוכל, זה כי חסר לך האכילה. המילה חסר, אני לא אוהב אותך, זה לא מתחסר. אז למה אתה אוכל? לחוות דברים, ליהנות מהחיים. לא, לא, אני לא נגדך, אני לא נגדך. אני נהנה מזה, אני רוצה ליהנות. למה אתה משתמש במילה חסר? אבל היכולת ליהנות, היכולת ליהנות, אתה תהנה עם נמלה תסתובב סביב הרגל שלך? כן. אז תהנה מזה? ממה, יש משהו שאתה לא נהנה ממנו? כן. מה הדוגמה? מעליבים אנשים, נמצא במקומות... יפה, יפה, יפה. יש דברים שאתה נהנה ממנו, יש דברים שאתה לא נהנה. עכשיו, מה גורם לכך? ויש דברים שלא אכפת לך בכלל, נכון? נכון,
לא, יש דברים שאתה סובל, יש דברים שאתה נהנה, יש דברים שאתה נהנה. למה שאתה נהנה, אתה נותן לעשות לי מסגרת, אני לא עדיף לצאת. מה יפה? אני בעדך, אני בעדך, אני לא אקריא לך. אתה בעדי, אני לא מסכים מה שאתה אומר. אני מסביר לך, אני לא אוהב את המסגרות של דברים, ככה או ככה או ככה. אנחנו מסכימים על הרעיון, אנחנו לא מסכימים על המיוחדים. יש קשת רחב מאוד של דברים, אני לא רואה שחור לבן, אני לא רואה המון צבעים. אז אל תקבל אותי לתשובות מסגרתיות. לא, תיתן את התשובה, תראה, אני... אז אני אומר לך, התשובה זה חוץ מיליון דברים, אני לא יודע, תן לחשוב, אתן תשובה לכל דבר, תן לי שאלה. תקשיב שנייה, אני רק רוצה להגיד לך משהו, אנחנו פעם ראשונה מדברים, נכון? מטבע הדברים, יש לנו אולי מינוחים שונים. אני מנסה להכיר את שפת המושגים שלך, אני לא נגדך בשום דבר, כל מה שאמרת עד עכשיו אני מסכים עם הכל, אני לפחות מסכים עם הכל, ומי שמכיר אותי יודע שאני מסכים עם כל מה שאמרת. אנחנו רק מנסים ללמוד את המושגים, שאמרתי סובל, אל תאחז לי במילה סובל, סתם אמרתי סובל, כקונטרסט לנהנה. אם יש דברים שאתה נהנה, ואמרת שאם מעליבים מישהו אתה לא נהנה, אז בוא נעשה, את זה נהנה, לא נהנה ולא באים ולא נהנה ולא לא נהנה, נכון? לא. אין לי מסגרת, אין שיבות כמו שלך, ככה, ככה או ככה. בסדר, יש דברים שאתה נהנה יותר, יש דברים שאתה נהנה פחות. תשובות גדולות, לא רוצה להתקבע על ככה, ככה או ככה, אין לי תשובות. אני בעדך, זה מה שאני מנסה להסביר. אני אומר לך, זו לא תשובה שלי אבל, אם אתה בעדי, אז איך אתה בעדי, שאתה אומר א' ואני אומר ב'. התשובה פשוטה. זאת התשובה פשוטה. אני חושב שאני מבין אותך, ולכן אני, ואני טוען שמה שאני מבין אותך, אני מסכים איתך. אתה חושב שאתה מבין אותי בצורה מסוימת, ואתה חושב שאתה לא מסכים עם מה שאתה מבין אותי. אבל אני מהצד שלי מבין אותך, ואומר לך שאני מסכים איתך. סתם שתבין איך זה יכול להיות. אני טוען שאני מבין אותך, ואני חושב שאני מסכים איתך. אתה חושב שאתה מבין אותי, ואתה חושב שאיך שאתה מבין אותי זה לא מסכים איתך. ככה שיכול להיות שאנחנו אומרים דברים הפוכים, ועדיין יש בינינו הסכמה, מהצד שלי ולא מהצד שלך. אז סתם דיאלוג, כאילו, אתה... לא, בסדר, אז אנחנו מנסים... אני לא מסכים מה שאתה אומר דווקא, כי אני לא מסכים מה שאתה אומר. אתה לא אמור להסכים עם מה שאני אומר, עם המילים. יש איזה רעיון כללי. אני לא מסכים עם המחשבה שלך, עם התהליך המחשבה, כל ה... איזה? כל מה שאתה קובע כמופשט, ככה, ככה או ככה, ככה, ככה או ככה, יש ככה, יש ככה, אני לא מסכים זה. משום דבר מה שאמרת על עכשיו. עם מה לדוגמה? עם מה לדוגמה אתה לא מסכים? מה אמרתי שאתה לא מסכים? משהו לא כאן לא הסכמתי עם זה. אז נכון, כי מה הוספת? אמרת שייתכן. יכול להיות שהשולחן נמצא פה, יכול להיות שהוא לא נמצא פה, יכול להיות שהוא הכל. זה לא רק או כאן או לא כאן. זה מה ש... אתה צודק. אתה צודק. שמה שאמרתי לו, לא היה מספיק מדויק. אתה צודק. הנה, אתה רואה, אני מסכים איתך. אמרתי לו משהו שהוא לא מדויק. זהו, והנה, מסכים איתך. דבר שני שלא הסכמתי איתך עם הספר, שאתה רואה... רגע, אז אנחנו מסכימים? אני אומר לך שחזרתי ממה שאמרתי. רק על השולחן. לא, על השולחן אנחנו מסכימים. הספר גם לא הסכמתי. כן, מה אתה לא מסכים? שמה אתה לא מסכים? אמרת לי שהספר שלנו, יש לו שתי תשובות. או שככה, או שהוא מסכים, או שהוא לא מסכים. יש גם את הקשת הרחבה. גם נכון. יפה. אנחנו מסכימים. עכשיו מה אני מנסה לומר? אני מנסה לומר משהו נוסף. אני רוצה, תראה, אתה הבנת אותי בצורה מסוימת, אמרת שאתה לא מסכים, עכשיו הסכמנו, נכון? אני רוצה להוציא אותו מהתפיסה של המקובעות, של היש והאין. אני רוצה שהוא יבין שיש את האולי. תגידו שאני לא אשוב לך. מה? לא צריך לחשוב. כן, אני מסכים. לא, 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 בים אתה גם חושב, בים אתה גם חושב, לא, לא, בים אתה גם חושב. תקשיב. יש הרגשה שאתה אומר, כאילו, אתה בורח מהמתגר ומהמחשבות בכלל. התשובות הכי נכונות. לא, לא, לא משנה, חברים, לא, רגע, רגע, את השיחות האלה שיש את ההפסקה. עכשיו אני אסביר, אלי, אם כן, את רוצה, את מעבירה את זה דרכי, את אומרת, הוא חושב, ואז אנחנו אינטראקציה. אוקיי, לא, לא, בסדר, יש את הסיסטמטיות. מה שאני מנסה לומר, אתה שומע? אתה, יש לך בחור, אתה הבאת חבר פיקח. הוא לא אוהב את ההגדרות, הוא רוצה את החופש, את ההנאה. ואני בעדו, זה מה שאני מנסה להסביר. אני מנסה להסביר שכשאתה גונבים לך את התעודת זהות, אל תהיה בחוויה, אין לי תעודת זהות. כי בחושים שלך, אין לי תעודת זהות. בשכל שלך, אם אין לך תעודת זהות, זה גרוע מאוד. אבל אני אומר שאם אתה תבדוק מאיפה הגיעה המחשבה הזאת שאומרת, אין לי תעודת זהות, אתה תגלה את מה שהוא אומר. אתה תגלה את זה בעוצמה יותר גדולה אפילו. מה זאת אומרת? אתה תגלה שהמחשבה שאומרת, אין לי תעודת זהות, ואם הוא גנב לי אותה, היא מגיעה מתוך אמונה בתפיסה כלשהי שאומרת, יש או אין. ואני רוצה שאל תגיד יש או אין, שתהיה במקום של הלא יודע, במקום של הלא חושב על זה בכלל, מה שהוא ניסה לומר. אתה מבין? עכשיו, מה אני מוסיף על מה שהוא אומר? אני מוסיף שהדרך להגיע לזה, איך אתה יכול לחבות את המחשבה? נגיד שגנבו לך תעודת זהות, איך אתה יכול לחבות את המחשבה? זאת שאלה א',
שאלה ב', איך אתה יכול לחבות את המחשבה ותוך כדי זה להמשיך לפעול בעולם? זו גם שאלה. והתשובה לשאלה הזאת... שאלות, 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 שאלות. אני מסביר לך. שתי דרכים. כן, מה אתה אומר? דרך אחת זה לחשוב על משהו אחר, להחליף את המחשבה על משהו אחר. אז אתה חווה צמצום אחר, רגע, על איזה... רגע, אני שאלנו שתי שאלות. נגיד שהוא חווה גנבו לו תעודת זהות. שאלה ראשונה, איך הוא יכול... מופיעים, אתה מפעיל את המצלמה, אתה חושב על משהו אחר. אוקיי, רגע, שנייה. שנייה? רגע, רגע, אבל השאלה השנייה הייתה איך הוא יכול לתפקד בעניין התעודת זהות תוך כדי שהוא לא חושב על זה. אני שאלה מה לעשות אני לא. אז אתה אומר לו, תקבל את זה. בסדר, לא, אז הוא לא מסיט את המחשבה, תראה, בוא נסביר לך משהו, נגיד שיש בן אדם, תראה, אתה החיים שלך טובים יחסית. מה זאת אומרת טובים יחסית? יש לך חצי כוס מלאה, חצי כוס ריקה, בסדר? יש אנשים כמוהו במצב יותר גרוע, שאצלם רוב הכוס ריקה. אין כמעט על מה להסתכל בחיים שזה טוב. עכשיו, מה אני בא לומר? אני בא לומר שאתה אומר לו, תקשיב, אם רע לך פה, תחשוב על משהו אחר. ואם אתה כבר חושב על זה, תקבל את זה. אוקיי? עכשיו, אבל יש פה בעיה. הבעיה היא שמבחינה מהותית, כל דבר שאתה מסתכל עליו, יש בו איזה חיסרון. כל דבר שתגיד, אני, יש משהו שאתה מושלם בו. כל חיסרון. אני מסכים איתך. אין שום חיסרון. רגע, אני מסכים איתך. רגע, שנייה. כל חיסרון, יש יתרון, אני מסכים. אבל שום דבר אינו מושלם באופן מוחלט. אנחנו מסכים על זה. אבל מושלם זה חיסרון. עוד יותר אתה מסכים, אז אני מסכים איתך. אני מסכים. אז מה זה אומר? אז אנחנו בבעיה חמורה. הוא רוצה להיות. לא רואה שום בעיה בזה. אוקיי. מה זה בעיה בעיניך? למה זה לא בעיה בעיניך? או מה זה בעיה בעיניך? יש משהו שאתה חושב שהוא בעיה? כן, אדם לא פותר דברים. למה זה בעיה? תוך תוכו תוסס. כן, ולמה? בוא ניקח ממך דוגמה. יש משהו שאתה חושב שיש בעיה כלשהי בעולם, בך, משהו? בי? לא בך, בעולם. יש בעיניך, אם היית אלוהים, היית משנה משהו? הקטע הכלכלי, המצב הכלכלי. דוגמה, אתה חושב שהקטע הכלכלי הוא בעייתי? כן. למה הוא בעייתי? יש אנשים שלהם הרבה, אנשים שלהם. ומה הבעיה בזה? זה יוצר תחרותיות. ומה הבעיה בזה? הבעיה בזה שזה גורם לך... ומה הבעיה בזה? לא, לא משנה, מה שתענה לי, מה הבעיה בזה? זה אוקיי, אז בוא נחשב ביחד. כן, אז יש תחרותיות. כן. זה גורם לאנשים לרצוח, לגנוב, ולא יודע מה, זה... ומה הבעיה בזה? שתחיל נקל. ומה הבעיה בזה? לא, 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 אני שואל, לא, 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 תקשיב, אתה אמרת שיש בעיה. תקשיב, זה התחיל ככה. אני אמרתי שהוא יש לו בעיות בחיים, שהוא לא מצליח שום דבר לחוות אותו כמושלם. כן. אתה אמרת, אין בעיות בכלל, מה זה בעיה? מי אמר זה בעיה? גם אם זה לא מושלם זה טוב, בכל יתרון יש חיסרון, אפילו להיות מושלם זה חיסרון, ואין דבר כזה בכלל חיסרון. אני בעדך? בסדר. מה שאלתי אותך? אני מוכן, זה מה שאני מנסה להסביר לו. כן. אז אתה אומר, שאלתי אותך, האם יש דבר בעייתי בעיניך בעולם? אמרת שכן. אז אני עכשיו שואל, למה אתה חושב שיש משהו בעייתי בעולם? בוא נשאר בתפיסה שאומרת ששום דבר לא בעייתי. בעיה אחרת, אהבה. אני חושב שבעיה רואה מישהי ואני לא עושה אותו, זה בעיה. מה הבעיה בזה? יותר קל, מה? מה הבעיה בזה? כן, מה הבעיה בזה? שאתה רוצה משהו.